הקרב על החיסונים במגזר החרדי קיבל תפנית הבוקר. אם הרב קניבסקי אמר להתחסן, אז כולם התחסנו. הבוקר פורסם בעיתונות החרדית מכתב של היועץ הרפואי הבכיר הרב אלימלך פירר בשמם של המנהיגים החרדים ללכת להתחסן. במכתב כתב, אינני להודיע על דעתם ובשמם כי מי שיש באפשרותו להתחסן, נכון לעשות כן. גדולי ישראל ביקשו מרב פירר לפני כמה שבועות שיחקור לעומק את עניין החיסונים ויעקב אחרי הניסויים ואחרי תוצאות הניסוי שעשו, ולאחר שהוא בדק את זה באחריות הנדרשת, באחריות גדולה מאוד, הוא פרס את המסקנות שלו בפני גדולי ישראל שחשבו שזה נכון להודיע לכו להתחסן. ברחוב החרדי היום נראה שהמכתב בשם הרבנים התחיל להשפיע. מה שהרב חיים קניבסקי יגיד, זה מה שאני אעשה. אותו רב שאמר לי לשים את המסכה, אותו רב שאמר לי להגיע לישיבה ללמוד, אותו רב אמר לי להתחסן. אז אתה רגוע? אני רגוע. כמו דג במים. אני חושב כן להתחסן, בפרט ששמענו אחרי זה שהרב פירר ממליץ על זה, שהוא עסקן רפואי, שבעצם כל יהודי שרוצה להתייעץ איזה רופא לקחת סומך עליו, אז אנחנו סומכים גם עליו שהוא בירר את זה, ושמענו שגם הרבנים ממליצים לשמוע מה שהוא אומר, אני חושב להתחסן, כן. מנגד, נשמעו גם קולות של מתנגדים לחיסון בשלב הזה. אני חושבת שזה דבר שאני לא רוצה להיות שפה ניסיון. ונחכה, נראה את ההשלכות של זה. כמה זמן לחכות? מה? אני יודעת, שנה, שנתיים? בינתיים לא רוצים להתחסן. לא מכירים עדיין את החיסון, ואנחנו בינתיים נזרים. אז ככה ששומרים על עצמנו. אני קודם אחכה שבועיים, אראה אם זה ישפיע על אנשים, ואז אני אחליט. ראש העיר בני ברק הודיע היום כי יסכים לתת דוגמה ולהיות אחד הראשונים בעיר שהתחסנו. אני מתחסן בעזרת השם, צלצלתי למנהל סניף הקופת חולים שאני חבר בו, ואמרתי שאני רוצה להתחסן, להיות מהראשונים שמתחסנים ברשות הרבים, להראות לכולם שאני מתחסן ולתת דוגמה אישית. בצל הדיון על החיסונים נרשם זינוק במספר חולי הקורונה החרדים. 476 חולים חדשים אתמול, שהם 17% מכלל החולים. שיעור הבדיקות החיוביות 9.9%, ואילו בכלל האוכלוסייה 3.5%. הגיע כבר חיסונים? כן, כן, כן. אז אולי, אז אני רץ לי. אין ספק שהמכתב של הרב פירר ישפיע במגזר החרדי, אבל יש רבים שימתינו להוראה ברורה וישירה של הרבנים.